נציב יום לעילוי נשמת ג'קלין בת ג'וליה ורבקה בת חנה, תהא נשמתן צרורה בגן עדן, יזכו לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו, וישובו בתחיית המתים מהרה, אמן. אמן. אני הייתי במצרים, פרק י"ד. עבדול כרים היה מדוכא מאוד. תמיד ידע לפתור את כל הבעיות באמצעות העושר, המעמד או על ידי כישופים שונים. בחודשים האחרונים השתבש לו הכל, שום דבר לא מצליח. הוא לא הבין מדוע. גאיית הבהמות הנוגה שעלתה מהרפת נסחה בו משנה צער. בעיניים מקובצות הביט לעבר מכלאות המקנה הממוגנות בסורגים כבדים, מקווה כי בזכותם שרדו הבהמות את מכת הערוב. להפתעתו חלק ניכר מן עמדו שם כמוכות חולי מנוון, מטות ליפול. נו, טוב, התנחם עבדול, כנראה שנבהלו כהוגן משאגות חיות הטרף עד שהצטמקה ריאתם. לא נורא, אטפל בהם ואפתם אותם היטב שישמינו שוב. מיד הוציא אותם לאחו. כמה טוב שלמרות סדרת התקלות, הוא קורא למכות תקלות, גדלו בכל זאת מעט עשבים בשדות. השפתיים שלו נקפצו בשנאה. מוניוס, משה רבנו, איים עלינו שלא נוציא את הבהמות החוצה. וכי מי הוא שנשמע בקולו? אנחנו מקבלים הוראות רק מפרעה. דווקא הוציא את הבהמות, דווקא. סיים בכעס מתגאה. בצעדי און ניגש למכלאה הענקית, שחרר בריחים, פתח שערים בתנופה החלטית, מאותת לבהמות לצאת למרחבי השדות. והללו לא התמהמהו, זרמו לאלפיהם, אל האחו, בזה אחר זה. עבדול כרים הביט בגאווה לא מסותרת בשברים הקרסתניים הצועדים לאיתם תוך כדי גאיות רמות. חמורים רבים, עדרי צאן, עזים דשנות, קדושות שומן וחלב. אחר שלח מבט יהיר למכלאה השנייה, שמה פותמו עדרי חזירים ענקיים מיוחדים במינם, נוברים בערימות הזבל, לועסים ללא הרף כל אשר נקרא לעינם. מחיר כל חזיר נעמד במאות דינרי זהב. ועבדול, כי יתר המצריים העניק להם שמירה מעולה, לבל יגנבו או יקרה אותם אסון. לפיכך גם נמנע מלהוציאם לשדה יחד עם שאר המקנה. הרהר בשחצנות. אין כמו בהמות אלו בתבל במלואה. העולם כולו חפץ ללמוד מאיתנו את סוד פיתום הבהמות. המבריחים המנוסים ביותר גויסו למטרה זו, משתדלים ללא הרף, בכל דרך להבריח פרות וחזירים משובחים מחוץ למדינה, לגדל עדרים רבים מהזנים המיוחדים שלנו. אך אנו לא ניתן איש לקחת מאיתנו את הידע הזה. כל פרה וחזירה יוצאת מכאן, עוברת ניתוח מיוחד שלא תוכל ללדת במקומות אחרים. כי לנו בהמות אלה, עליהם גאוותנו, ואצלנו יהיו לנצח. כך מדבר לעצמו בשחצנות. עבדול כרים העיף מבט נוסף אל המרחב הירוק, אל הבהמות הרבות שהתפרסו על פני השדה, רועות בשלווה, מוגנות בעדר כלבי רועים משובח, ונכנס לביתו לפוש. לא הספיק לנוח הרבה. הכלבים החלו לילל לפתע בקולות מזוויעים חסרי פשר. היטה אוזנו כאפרכסת, מנסה לעמוד על העניין, ובאותה פתאומיות שבה התחילו, השתתקו כל הכלבים בבת אחת. במקום זאת שמע קולות חרחורים ונעקות אימה שעלו משדה המרעה. הקולות האלה הקפיצו אותו מרבצו. הביט דרך חלון ביתו, לחרדתו לא היה גבול. כל הבהמות השמנות
מפרקסות, משתנקות וגוססות לאיתן. עבדול רץ בטירוף, בראשו מתרוצצים מחשבות ייאוש. איך יציל אותם מציפורני מלאך המוות? כשהגיע אליהם פחר את כפיו ביגון, ופניו היו מחורקמות. עדריו הרבים, על חמוריהן, פרותיהן וגמליהן, שכבו על הארץ נטולי נשימה, פושטים ומחופפים טלפיהם חליפות, מפרקסים ונופחים את נפשם נגד עיניו הבוהות. עבדול כרים צנח על קרקע מכלאת הבקר הענקית שלו, התבונן במרחב העצום שהתרוקן מבהמותיו, פרץ בבכי מר, מקונן על המכות הנוראות הניתחות עליו ופוגעות קשות ברכושו הרב. בתחילה ייבשו לי את השדות והגינות המטופחות שלי, אמרתי אשקם אותם, ואז הגיעו הצפרדעים המוזרות שהמשיכו במלאכת ההרס. לא התאוששתי מאובדן הגינות הנאות, והגיעה מכת הקינים שהחריבה את הדירה היפה שלי. כל כך מוזר, קינים יכולים להרוס בית. ועכשיו לאחרונה במכת הערוב יצאו החיות מדעתם. מילא, מה שטרפו וחיסלו כל כך הרבה אזרחים זה עוד סביר, אבל למה להם לקלקל לי את האדמה? מעולם לא שמעתי שחיות מזיקות לקרקע. איך הצליחו לחפור כל כך הרבה בורות באדמתי? לפחות התנחמתי בבהמות שנשארו לי לפלטה ושרדו את כל המכות. ועכשיו מה עיניי רואות? הפרות החולבות שלי שסיפקו לי חלב, צמר ובשר, הסוסים המשובחים, החמורים הלוביים, הגמלים המדבריים, שלחתי אותם לרעות בשדה מוריק, כולם התפגרו לי ברגע אחד. לא הצליחו אפילו לחזור הביתה מהמרעה. אוי לי, אלה לילי, קונן עבדול כרים. הוא שכח כנראה שאת כל העושר הזה הוא עשה מהעושק שעשק את היהודים. הוא לא רצה להאמין שהוא נענש על זה שהעביד את היהודים בפרך, במרעי הבהמות, בתנאי המדבר הקשים. הוא גם התעלם לגמרי, מפני שהוא הוזהר באופן ברור ביותר, לא להשאיר את הבהמות בשדה. ומה הוא אמר? דווקא. בסדר. אז דווקא בו מכת הדבר. לא כשכניו הרבים שמיהרו למכור את הבהמות ליהודים כבר אתמול. הם הבינו מה צפוי. רק עבדול כרים ומרעיו, בגלל שהוא חרטום, נשארו בדעתם העקשנית, מסרבים בתוקף להאמין דברי משה. גופו הרטיט מבכי משתנק, אך זרם העפר והטיט שניתח עליו לפתח, יחד עם ענן האבק שעלה מהמפולת, בחדר ננחיריו, קטע את ייללותיו. הביט סביבו בתימהון, מי עשה לי זאת? שלח מבטי זעם לכל עבר. נשא ראשו כלפי מעלה, שפך טיט נוסף נפל ישר לתוך העיניים הדומעות, מבהיר לו את התמונה. נראה שהטיח הרב העוטה את הקיר התפורר לו לפתע ונחת ארצה. מה קרה לטיח? לא מזמן טיחתי את הקיר הזה. התרחק מהקיר הסורר ונעמד ליד הקיר הנגדי, בעודו מביט בלבני האבן החשופים שמולו, ומהרהר בהוצאה הרבה שנגרמת לו עקב נפילת הטיח. חש חבטה עזה ברגלו. מה זאת כעת? זעק בקול נחיים. תוך שהוא מעשה את רגלו הדואבת, סקר את מרגלותיו. הייתה זו לבנה כבדה שנחלצה משום מה מהכותל שמאחוריו, והוטחה על כף רגלו. אחריה הידרדרו עוד אבנים נוספות. עבדול כרים עומד נבוך וכואב, תמה ולא מבין מה מתרחש. כנראה מישהו כישף לי את הקירות. אם כך, עליי לבטל את הכישוף על ידי מים. מיד רץ הביתה,
חזר כשהוא גורר מכל חרס קרסתני מלא מים חיים. בקושי רב סחב את החבית הכבדה. כשהגיע עמה מתנשף ומזיע, ועמד להניחה, התפוצצה לה לפתע החבית החסונה בתוך ידיו, ונשרה ארצה עם תכולתה. עבדול כרים פלבל בעיניו, מבולבל לגמרי. מעולם לא הראה לו דבר כזה. מישהו הצליח לחשב גם את חבית המים. אלך ואבדוק מה קורה אצל השכנים. בצעד מהוסס יצא מביתו. כיכר העית שתמיד עמתה אדם שוממה. אנשים ספורים חלפו על פניו שקועים בשרעפי דאגה עמוקה, אכולי יגון עמוק. גם סדרות הדקלים הירוקים תמיד שידרו עגמומית כבדה. למרות מזג האוויר הקריר של אמצע החורף, קמשו כפותיהם הירוקות, כשהן משלחות את פוערותיהן האילמות בציהוב מדכא של שיממון אינסוף. מהפרחים הססגוניים שמסביב נותרו גבעולים כמלים נטולי חיות. מרחוק הבחין בשכן הקורע בצל גדר האבנים הגבוהה, רוכן לעבר מרכבתו, בודק איך נשברו להם לפתח שני האופנים החזקים, ללא שום סיבה נראית לעין. הנה גם אותו כשפו, הסיק עבדול כרים, והחיש פעמיו לתקס עצה עם שכנו, כיצד להכריע את המכשף הסדרתי המסתורי. למזלו, אחר את המועד. הוא ראה זאת מרחוק. גדר האבנים המתנשאת, שבצילה חסה השכן, התמוטטה לה לפתע, ללא התראה מוקדמת, וקרסה בקור רעש גדול, קוברת אותו תחתיה. צעקות האומלל הקבור מתחת מפולת האבנים דמו להפליא לזעקות של היהודי, שמצרי אכזר זה קבר אותו חי בין נדבכי הבניין. אמנם אז קרס הבניין, והיהודי נחלץ ממנו כציפור נמלטת מפח יוקשים, אך לא נראה היה כי למצרי הזה סיכוי מזהיר כזה. התאונות המסתוריות הללו של קירות קורסים, כלים מתפוצצים, אילנות כמשים, ללא סיבה הגיונית, לצד מוות המוני של אדם ובעלי החיים, מפחידים ביותר. זה קרה בכל פינות העיר, דבר שהפריך אפשרות של כישוף. כל זה אמור להוביל אותם למחשבות ולהגיע למסקנה המתבקשת, יש כוח עליון ששולט בבריאה, מנהיג את עולמו ומשלם לכל אדם לפי רוע מעלליו. אך את עבדול הטרידו מחשבות אחרות. אני קופץ לפרק ט"ו. בחייתם לדבר הסגיר. אני חייב לראות מה קורה עם שאר הבהמות הרעות בשדות המרוחקים. האם גם בהם פגע דבר? ומה בדבר להקת הנמרים העיקריים שצדו לי עבדיי היהודים במדברות הצחיחים? כמה טוב היה אז. שלחתי לתוככי המדבר הצחיח תריסר יהודים ואיימתי עליהם, כי אם יעיזו לשוב ללא ציד ראוי לשמו, אשליך אותם לזירת הקרקס, להילחם בידיים ריקות מול כפירי אריות ונמרים רעבים. הם כבר ידעו שהאיומים שלי אינם חוזרים לקם, והזדרזו לצאת למדבר הלוהט. אמנם כמעט כולם מתו שם, מי בצמא ומי בשיני חיות הטרף האימתניות, אך בכל זאת שרדו שניים מתוכם את תופת המדבר, והביאו לי נמרים מובחרים שמנעימים לי ולחבריי באירועים רבים. גם הרווחתי מהם הון תועפות בתסוגה למבקרים, וכעת מי יודע מה שלומם. בעיניים שטופות דמע קם מרבצו, חזר לחצרו, שם בעורבה כשריד כמעט בודד מכל המקנה הרב, המתין לו סוסו האציל. עבדול כרים ליטף את העורף השעיר, התיישב על גבה בקפיצה,
הסוס המאולף נענה לרמז, ויצא דרך שער החצר אל הרחוב המצרי. שקט מוזר שלט באוויר, אך המחזה שנפרס לעיניו דמה לחלום בלהות. נבלות בעלי חיים, פזורות מלוא עין, כל מקום שהביט, גוויות שרועות לארץ, מפיהם מזרזף קצף לבן, מהול בדם רב. להקות נשרים, עטים ושאר ציפורי טרף התרוממו מדי פעם על הפגרים הרבים, כשכל צרחות רמות מחריד את דומיית המוות המרחפת בחלל העיר. המכה לא הסתפקה בפגיעה בבהמות בלבד, גם בני האדם מתו מחמתה. רועי הצאן התפגרו יחד עם המקנה, פרשים נפלו מסוסיהם תוך כדי רכיבה, הגמלים והחמורים התמוטטו עם מנהיגיהם, והגופות נפלו כדומן על נבלות הבהמות. הממלכה שוקקת החיים דמתה לארץ רפאים. סרחון הנבלות התפשט באוויר וגרם לכבש, סחרחורות וחולשה גוברת. המצרים המפונקים שהתרגלו בדורות רבים לעבדים שדואגים לנקות ולצחצח את הבתים ברחובות, התקשו מאוד להתגבר על הגועל הכרוך בניקוי הבתים בחצרות המגועלות בקי, ולעשות את המלאכה בעצמם. התוצאה הייתה התגברות זוהמה שפרנסה את מגפת הדבר ההולמת במדינה ללא רחם. האזרחים נמנעו מיציאה לרחובות, קשה לחוות את המראות הקשים, בלתי אפשרי לקבור פגרי המתים הרבים המושלכים בכל פינה, מופקרים למאכל עופות השמיים וחיות המדבר. בתוך זמן קצר נותרו מהם רק עצמות מוטלות ברחוב, עדות אילמת לשואה האיומה שמתרחשת. ובמי היא פוגעת? בכל אלה שהתאכזרו כל כך ביהודים במשך שנים רבות, ואילצו אותם ללא רחם לרעות בהמות בתנאים לא אנושיים, לפעמים עד יציאת נשמתן. אך המצרים ועבדול, כמו המלך הכופר, לא רצו להסיק את המסקנה הבלתי נמנעת, כי יש בורא לעולם שמעניש אותם מידה כנגד מידה, ועדיפו לתלות את זה בפגעי הטבע או בכישוף מוזר וחזק ולהמשיך לשרוד למרות הכל באשליה נואלת שהכל זה מקרה ועבור יעבור כמו שעברו המכות הקודמות. עבדול כרים הגיע לקצה היישוב, שם הדרך הייתה פתוחה יותר, משוחררת מכל הגוויות שחסמו את מבואות העיר, הצליף במגלב והסוס האביר עבר לדהירה מסחררת. עבדול אהב את הקפיצות של הסוס, גלוב, 2-2, וואי וואי וואי. איי, איך הוא אהב את זה. זה הקנה לו הרגשת עליונות ותחושה של שליטה במרחבים. לפיכך חשקה נפשו להגבירן עוד ועוד לגבהים של שיא. בהתלהבות נעץ את הדורבנות בצלעות הסוס, והוא כמצופה הגיב, דילג כלפי מעלה בזינוק מרהיב, ועבדול מצמץ בעיניו בהנאה, מצפה לנחיתה רכה של הסוס על ארבעותיו כהכנה לזינוק הבא. אלא תחת נחיתה ענוגה חש בחבטה עזה הולמת בגופו מותח ארצה בעוצמה רבתית שהביאה אותו לאובדן הכרה. הוא לא ידע כמה זמן שכב שם. אט התעורר מעלפונו, מנסה להבין מה רע עמו. לא ייתכן שפרש מיומן כמוהו ייפול מעל סוס. בזהירות הרים את ראשו. שטף אדם שפרץ מאפו המחוץ הספיק לקרוש בחום השמש, בדק שאר איבריו, לשמחתו נשארו שלמים. למזלו הושלך על שיח אבות שבלם את הנפילה, אלמלא כן היה ראשו הגרמי מתרסק
אל תוך האדמה הקשיחה. אחר נפנה להביט סביבו, וראה את הסוס המת, כשפיו עטור קצף לבן, והבין מה קרה. הוא נפגע ממכת הדבר, ונפח נשמתו בהיותו באוויר. כתוצאה מכך שניהם הושלחו ארצה. עכשיו הבין מה פשר גופות הפרשים הרבות שראה בדרך מוטלות לאורך המסילה לצד בהמות מתות. בדיכאון החל לדדה בדרכו חזרה לשוב לביתו. גבו דואב ושידר לו שהמשימה לא אפשרית. גם השמש הקופחת על ראשו הבהירה לו כי במידה ולא יגיע מיידית למקום מבטחים, יגבע מתייבשות, וגופו יצטרף להמוני הפגרים הזרועים במרחבי השדות, ויהווה מזון לעופות הטרף. חייב להשיג בהמת רכיבה באופן דחוף לפני שתמוטט. עיניו סרקו 4 רוחות השמיים, אבל משום מקום לא נראתה ישועה. התיישב בייאוש מתחת לשיח. לפתע שמע הלמות פרסות קלה. הנה יהודי רכוב על סוס, חצוף כמוהו. היהודי השפל רוכב לו להנאתו, ואני עבדול כרים המהולל מסרך רגלי כקבצן עלוב. היו לא תהיה. פסק באכזריות, שלף פגיון חד, הסתתר מאחורי השיח כמו חמאס, והיהודי שלא היה מודע לסכנה שלפניו התקרב ללא חשש. ואז התחבר לעבדול כי אחורי הסוס הזה קשור עוד שיח צעיר וחזק. יופי, אגזול ממנו 2 סוסים. במבע אכזרי כפה על עומדו, מוסתר בין סבכי השיח, ממתין כמו חיית טרף. כשהתקרבו לטווח זינוק, קפץ לעברם. כשהוא מנופף בפגיון המשונן, חטף את אפסר הסוס והביט ברוכב בעיניים מזרות אימה. היהודי המבוהל הבין את הרמז, גלש מהסוס בחופזה וממלמל בפעם. מה רצונך אדוני? עבדול קרב את הפגיון לגרון של היהודי בתנועה שאינה משתמעת לשתי פנים. היהודי החביר כסיד. למה לך להרוג אותי? אני נותן לך את הסוסים במתנה גמורה. עבדול קפץ מיד על גב הסוס החזק, משלח מבט לעגני ליהודי המסכן שנותר בודד במדבר הגדול, גזול וחמוס מסוסיו, ופתח בשעתה קלה. לאחר שהודה יהודי לבורא שהציל אותו מהסכין של הליסטים הזה, נשא עיניו למרום ואמר, עד מתי רשעים אדוני? עד מתי רשעים יעלוזו? עבדול כרים לא הספיק להרחיק לכת, והסוס הראשון התמוטט, התפגר על הארץ. מזל שלא דהרתי עליו, אחרת הוא לא העז לחשוב מה היה קורה אחרת. מבויש חזר על עקביו, חזר ליהודים מלא זעם. למה עומד פתאום? מפני שהוא הסוס שלך. מה? כן. כאשר שמעת, ברגע שהשתלטת עליו, הוא הפך להיות הסוס שלך. לכן הוא התפגר. כך גזר הקדוש ברוך הוא על כל הבהמות של המצרים הנמצאים מחוץ לבית, שהם ימותו בדבר. עכשיו התחבר לעבדול גם העתיד של השיח הצעיר, גם אם אינו מזהיר. אז מה עליי לעשות? התחנן. אני מוכן לשלם כל סכום, ובלבד שיגיע לביתי במהרה. אמר לו, תשיב לי את הסוס השני, אני ארכיב אותך עליו יחד עמי. עבדול נרעד. הוא נזכר במכת הדם האיומה כשהוא ניסה לגזול מים מהיהודים והם הפכו בידיו לדם, ורק כשהוא שילם על המים יכל לשתות מהם.
כנראה שמסוכן לעשוק את היהודים, הרהר בליבו. אבל אך נגיע למרעי הבהמות שלי, ואני אתן לך במתנה את סוסי הטוב ביותר. הציל עבדול כרים. היהודי גיחך. אם לא הבנת, לא נותר לך מכל המרעי דבר. אין לך מה לתת. מכת דבר בכל הבהמות שלכם המצריים. עבדול כרים נחלם. נבצר ממנו להבין מאיפה יודע היהודי כבר את זאת. אני אעניק לך מתנה הגונה עבור השירות, הצהיר בחגיגיות. זו לא תהיה מתנה, זה יהיה תשלום עבור השימוש בסוס. והלוואי והיית מחזיר לי מעט ממה שגזלתם אותי כל השנים. תוך כדי הרכיבה, סרק עבדול את הסביבה, מקווה לצפות בנמרים היפים, מקשקשים לו בזנבם מעבר לגדר המכלאה. אבל קבוצת פגרים בעלי פרווה מפוספסת נגלתה לעיניו. העיניים התכווצו. לחרדתו הבין, זו הייתה להקת הנמרים, שהצליחו אמנם לחמוק מן המכלאה, אבל לא שרדו את המגפה. עבדול הזדעק, אוי, נמרים יקרים, איך נתפסתם בדבר? והרי חיות חשות בדבר הקרב ובא, ומיד נמלטות מהאזור הנגוע. מעולם לא שמעתי על חיית בר שמתה מחמת דבר. כונן עבדול הכרים, רוגז על חוקי הטבע שבגדו בו. נפנה להביט סביבו, לפי התנוחה של הפגרים, נראה שהחיות אכן הרגישו בריח מוות באוויר. ניסו להימלט על נפשם, אבל מכשולים שונים מנעו את האפשרות לנוס מהמקום. הם הגיעו העירה, הרחובות הסוהנים, שתמיד שקיקו חיים, שתקו בדומיית הלם. רק פגרי בעלי חיים מוטלים ברחוב השומם. באופן מוזר למדי מזרזף אדם מצווארם. ריח הפגרים נישא בהבל המחניק, גורם הרגשת גועל. האוויר המזדהם גרם להתפרצות נרחבת של מגפות שפגעו כבר באזרחים רבים. באוויר ריחפה אווירה מדכאה של חוסר אונים, של הצלחה שהפנתה עורף בעקשנות רבה כל כך, בניגוד גמור לכל התחזיות. אתם יודעים מה היה חסר להם שם רק? ביבי, סוחר היהודים. הוא היה צריך להביא להם חיסונים, הוא לא הביא בזמן. בתום 7 ימים בהם השתוללה מכת הדבר ופגעה אנושות בכל בעלי החיים, מבהמה ועד עוף כנף, לא נותר הרבה מבהמות המצרים. ואנחנו מגיעים לפרק תוז, ופה מתחילות המסקנות של הכופר. פרעה עסוק בקבלת דוחות. מה יתרת המקנה ששרדה מן הדבר? פקידים נשלחו לאמוד את כל הנזקים, וחזרו בפנים נפולות. לא היה להם נחמות כלשהן. אבל את הדוח נמסור מחר. הריני מכוון לקיים מצוות חכמים. רבי חנניה בן